אני תמיד הלכתי לכיוון ההוא, אני תמיד הלכתי לכיוון התהום. אם להתחיל מחוסר השפיות ולהגיע פשוט לבית משוגעים, או שלהפוך להיות איזה נכה או למות, כאילו מאוברדוז או משהו כזה. אבל איכשהו תמיד עוברת פשוט באמת על הקצה ולא נופלת. יש לי צער יותר מאשר כעס. לפעמים אני מצטערת על זה שבזבזתי ככה את החיים שלי. אני תמיד רציתי ללמוד. כשהתנקיתי, אמרתי אבוד, כאילו זה לא קורה. ובסופו של דבר אמרתי אוקיי, אני כאילו הרבה זמן כבר חושבת מה אני רוצה להיות שאני אהיה גדולה, ואני בינתיים רק גדולה, ולא קורה כלום. Okay, so what's with the system management by walking around? The more that workers interact with each other, the more they are likely to solve the problems of complexity. אני מסיימת עכשיו את השנה הראשונה שלי במרכז ללימודים אקדמיים באור יהודה, לתואר במנהל עסקים. במדינה שלנו מאוד קשה לעסקים ולחברות להתקדם. יש פה תחרות אדירה. לעזור לאנשים כאלה ולעזור לחברות כאלה, לתת להם מבט מהצד ומבט מקצועי ולעזור להם לצמוח ולגדול בפחות הפסדים. זה מה שמושך אותי. אני בודדה די בודדה מבחירה, כי אני מרגישה שונה, לטוב או לרע. נולדתי באוקראינה בחרקוב, בחוץ הייתי מישהי אחת ובבית מישהי אחרת. בבית כאילו הייתי כזאת ילדה טובה. היה לי סוג של פחד יותר מול אבא, אני חושבת. להיות לא בסדר. אבא שלי הוא נכה, כבר שנה וחצי, הוא בלי רגליים, שתי הרגליים כרותות מעל הברך. אבא שלי הוא שתיין תקופתי. מה שאני יודעת שפשוט כאילו כל פעם שהוא היה מתחיל לשתות אז הוא היה עוזב את הבית. אני לא יודעת למה הוא עוזב, אני לא יודעת לכמה זמן הוא עוזב. בתור ילדה הייתי חושבת שזה בגללי. פעם אחת שאבא עזב, אז תפסתי אותה ברגליים ולא, כאילו בכיתי וביקשתי ממנו שלא יעזוב, והוא בכל זאת עזב. זה משהו שמלווה אותי מאוד חזק במשך החיים שאני לא מספיק טובה. שוב פעם, אני לא מספיק טובה בשביל להישאר איתי, שכאילו גם אם אני מבקשת, זה לא שווה כלום. עלינו לארץ כשהייתי בת 13. אני לא יודעת למה בעצם, כאילו ההורים שלי החליטו לעלות לארץ. זה לא משהו שדובר איתי או משהו כזה. קיבלתי את זה בתור עובדה, וכאילו, אני גם לא ידעתי שיש לנו איזשהו קשר ליהודים. זה לא משהו שהיה במשפחה, חגים, בכלל לא. וזהו, והחיים השתנו מקצה לקצה, האמת. כשבאתי אז הייתי בהלם, כאילו שאני הולכת ברחוב ואני די לבנה ואני די בולטת, וכל השריקות והמכוניות שעוברות והצפצופים, שהיינו הולכים לשוק, זה היה זוועתי. אני לא הבנתי למה כל כך הרבה תשומת לב. יש לי גם טראומה מאנשים דתיים. הדברים הראשונים שאני זוכרת זה שאיך שהם הולכים ומסובבים את הפנים ממני, כאילו, שיורקים לצד. היום אני מבינה, כי הייתי ילדה קטנה ויכולתי ללכת עם גופייה ושורטים קצרים כאלה. אבל בתור ילדה, לא בתור משהו מיני. ילדים בגיל הזה מאוד אכזריים. כשהגעתי לחטיבה כאן, אז לא קיבלו אותי, כאילו, להיות מלכת הכיתה, כן? תחפו אותי, ירקו עליי, וכל מיני כאלה. זה היה פשוט מאוד משמעותי, כי באתי ממקום אחר לגמרי. באתי ממקום של ביטחון עצמי מופרז, בתור ילדה שם באוקראינה.
היה לי מקרה גם, סתם איזה מישהו כאילו אמר לי, את רוצה להיות חברה שלי וזה, ואמרתי שכן. ואז הלכנו כזה מתחת לבית והתנשקנו. ואז הוא כזה, הוא התחיל לשלוף כזה ידיים למכנס, ואני לא הבנתי כאילו מה הוא עושה. ואז כאילו קפצו החברים שלו מהשיחים וזה. ואז תקופה מאוד ארוכה קראו לי זונה ומוצצת, כל מיני כאלה, כאילו לא יכולתי להסתובב בעיר. זהו, וכאילו לא היה לי אפילו למי לספר את זה. זאת אומרת, ההורים שלי היו עסוקים כל הזמן בלהשיג כסף או עם הבעיות של האבא. אז כאילו לא היה כזה מקום בשביל הצרות שלי. אני חושבת שהתחלתי לחפש את הבריחה, את המשהו אחר, מאז שעלינו, מאז שכל הניסיונות שניסיתי להשתייך, והניסיונות היו כושלים, מאוד ניסיתי למצוא משהו שייתן לי כוח. בגיל 14 וקצת התחלתי לשתות. היינו חבר'ה רוסים כזה, כאילו בצד כביכול, כן, הכנופיה וזה. שתייה זה לא החזיק מעמד הרבה זמן, כאילו מהר מאוד התחלנו לעשן. אחרי תקופה מסוימת הגראס הפסיק לענות לי על זה, כאילו התחלתי להרגיש פרנויות וכאילו הרגשתי כבר לא טוב. הייתי הולכת ברחוב ואם מישהו היה צוחק הייתי בטוחה שהוא צוחק עליי. ממש התחלתי להשתגע. הלכתי לצבא, ובצבא לא יכולתי להסתדר כי הצבא מאוד הפריעו לי לשימוש שלי. ממש רציתי לצאת מהצבא וחשבתי כל מיני אופציות, והיה אפשר או להתחתן או כאילו להיכנס להיריון. ולהתחתן היינו צריכים כסף, ולא היה כסף כי כל הכסף היה הולך לסמים. אז אני פשוט בכוונה נכנסתי להיריון, כאילו בשביל לצאת מהצבא ולהפיל אחר כך. החבר שלי התמסטל כל כך חזק שהוא לא יכל לקום מהכיסא פיזית, והוא פשוט לא הגיע, והייתי שם לבד. וזהו, ועשיתי הפלה. תמיד באמת אמרתי שחטאתי כבר בהכל, כאילו אפילו רצחתי, כאילו שמבחינתי זה היה סוג של רצח. מאז החיים שלי התגלגלו כאילו עוד יותר, כבר לא הייתה תחתית שם. ההורים שלי הכניסו אותי לטיפול. באותם טיפולים שהייתי, אז הם הצליחו פשוט לתת לי להבין שהבעיה שלי היא לא סמים, שהבעיה שלי היא הרבה יותר עמוקה והיא בתוך עצמי, שמשהו בפנים שם שבור. אלי, תן בי את השלווה לקבל את הדברים שאין ביכולתי לשנותם, אומץ לשנות את הדברים אשר ביכולתי ואת התבונה להבחין בין השניים, אמן. אני לא האמנתי שאפשר להשתחרר מאותן תחושות, מאותה שנאה עצמית, מאותם רגשי נחיתות ובושה ומאותם דברים שחוויתי כאילו כל הזמן תמידית אם לא הייתי משתמשת. הם פשוט נתנו לי תקווה שאפשר להשתחרר מזה. זה לוקח זמן, כן, אבל אפשר. עם ניקיטה אנחנו הכרנו במרכז טיפולי, הוא גם מכור. הייתה לנו התחלה מאוד מאוד קשה, הוא גם היה בתחילת דרך, ואני הייתי בתחילת דרך, ועוד לא היינו יציבים מאוד. ניקיטה גם בן אדם מאוד מופנם, והוא צריך למשל, הוא יכול לקחת, אם אנחנו רבים, כאילו ריב משמעותי, מבחינתו הוא יכול ללכת שבועיים, לא לדבר איתי, ואני לא יכולתי
איך, כאילו, מבחינתי, אם הוא לא מדבר איתי, אז הוא חושב לעזוב אותי. זהו, כאילו, והייתי משגעת אותו, והוא ההפך, אני משגעת אותו, אז הוא בכלל מתפוצץ, הוא היה אומר, אני לא יכול לדבר איתך, אני לא יכול כרגע, כאילו, והייתי לוחצת, עד שהוא היה אומר, נעזבי אותי, אני לא יכול כבר, כאילו, בואי ניפרד וכאלה, ואז זהו. הייתי נרגעת, כי זה מה שאני רגילה אליו. אני בכלל לא חשבתי שזה יגיע, אני תמיד משום מה חשבתי שאני אכנס להיריון ואז לא תהיה ברירה ואז נתחתן, כאילו משהו כזה. לא חשבתי שמישהו יכול לבוא ולהציע לי נישואין שזה יהיה נורמלי. ניקיטה ואלונה, חשוב שתזכרו, בחיים יש עליות וירידות. אני מאחל לכם שבירידות שבחיים תייצרו אנרגיה לצורכי עלייה. לחיים. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. מקודשת, מקודשת, ישמחתני בקהל אמוני, יישא ברחם את אדוני, שדי ימלא את אהבת ליבו, מגן וצינה יהיה סביבו, ויער אותו וישר נתיבו, לגמול ולשמור תורת אדוני. כל ההצלחות האלה, להצליח במבחן ולהתחיל בכלל את הלימודים וחתונה, זה עוד משהו לכף של המשקל שלא נותן לי ליפול שוב. זה משהו שמוסיף למשמעות של החיים. לפני שאני ארוס משהו, תהיה לי עוד סיבה לחשוב על זה.